don't need no doctor. From my prescription to be filled, I don't need no doctor. From my prescription to be filled, all I need is some good loving. Please, won't you please just come on home? Well, the doctor said I need to rest, but all I need is your sweet kiss. He gave me a medicated lotion, but it didn't cure none of my emotions. I don't need no doctor, all I need is your warm embrace. All I need is, baby, is to see the smile on your face. Well, the doctor said I need to rest, but all I need is your sweet kiss. He gave me a medicated lotion, he gave me some commotion. Yeah, I don't need no doctor, no, no, no. I don't trust him either, no, no, no. Well, all I need is my baby, please, won't you please just come on. אבל פתאום שאול ואילת הגיעו ולא הייתי לבד. כן, לפעמים כשאתה מנגן אתה צריך לנגן לקירות, לא יעזור. זה מה שצריך ללמוד, שהבלוז לפעמים הוא מהדהד יותר חזק כשאתה לבד. כן, הבלוז לפעמים לא אכפת לו כשאתה לבד. אז הוא תוקף אותך חזק אפילו כשאתה לבד. ואז כשאתה ביחד עם עוד אנשים זה לא הופך את זה להיות יותר קל. לא, לא. לא, כשאתה ביחד עם עוד אנשים זה לא בהכרח הופך את זה להיות יותר קל. אתה רק מרגיש אולי טיפונת יותר במזל. כדי לא להרגיש את זה לבד זה הרבה יותר קל. כשיש אנשים זה מרגיש קצת יותר קל, אולי כי קל וקל מתחרזים, אבל זה עדיין לא הופך את זה לבלוז. אבל כשמנגנים לחדר ריק אין מה לעשות, לפעמים זה מרגיש קצת שבוז. כן, בשבזה זה משהו שלומדים בצבא. כל אחד פה בגיל 18 לצערנו הרב עדיין עובר בצבא, למרות ש
מה מצבה. יש מספיק סיבות להיות מדוכה כשאתה חי במדינת ישראל. כן, הבלוז הוא תוקף אותך, לא משנה לאן תלך לעזאזל. כן, הבלוז הוא בדרך כלל לא הולך לשום מקום. כן, הוא תוקף אותך ככה סתם, ולפעמים הוא גם מעלה לך את החום. אז אל תוותר, ואם צריך לפעמים אפילו תיקח איתך אקמול. כן, הבלוז הוא תוקף אותי כשאני עומד, כשאני הולך וכשאני בוחר גם לזחול. כן, לפעמים הבלוז הוא מפריע לך אפילו כשאתה רוצה סתם לאכול. אז אתה נוגס ואתה מרגיש כאילו כל מה שאתה אוכל זה בסך הכל רק חול וחול. אז זה נתקע לך בין השיניים עד שלא נשאר לך בכלל מה להגיד. ולפעמים אתה קם עם זה בבוקר, אני אומר לכם, זה מפחיד. כן, זה לא משנה אם אתה לבד או אם אתה במקרה איתה. כן, הבלוז יכול לתפוס אותך אפילו כשאתה קם מהמיטה. כן, הוא הולך איתך, אין מה לעשות, לאן שלא תלך. ואולי כשתמות הוא יחליט כבר לעזוב אותך בשקט. אין מה לעשות, בלוז זאת מלאכה מדויקת. זה לא משנה אם אתה מנגן אותו לפני שניים או ארבעה או חמישה או עשרים אנשים. וזה לא משנה שיש איזון בחדר, איזון מגדרי בין גברים ונשים. כן, אני אומר לכם, הבלוז הזה, לא, כל זה בכלל לא אכפת. חכה שאתה תהיה למטה ממש נמוך, ואז הוא גם ימשיך ויבעט. כן, בבטן ובראש לא אכפת לו שאתה תהיה גמור. כן, זה מה שיש לי להגיד על הבלוז, ועכשיו נגמר הסיפור. וואו.